נועם, משום שזה שמך, אולי תכין פתיתים אפויים? אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. אין לי כוח, נעשה את זה אחר כך, תנו לי לנוח כי אני עייף לאללה. בתור בחור שעייף לאללה וצריך לנוח, אתה די מטיב לזמר ולרקד ולקפץ. זה לא עובד עליי. וואו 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 וואו.